לא אתה, לא אתה, יש כאן מישהו אחר, אתה צעיר. חזק וברוך וישר כוח. כמה הדברים האלה נכונים, צריך אדם להיזהר על הפה. טוב, אנחנו נמצאים בימי בין המצרים. מה פירוש ימי בין המצרים? בין המצרים, הכוונה היא פירוש המילה בין המצרים, יש לזה הסבר. כשאדם הולך בדרך, אז יש לו מצד אחד קיר, מצד שני עוד קיר. והוא הולך בין שתי קירות. זה מצר מכאן, מצר מכאן לכאן, מצר מכאן. עכשיו, מה רע בזה? לשום רע אין כאן. אבל, תודה רבה. כשאדם הולך בדרך שאין שם שום גבולות, בא נגדו מישהו, הוא יכול לזוז. יש לך מרחק. וכשאתה נמצא בין שתי קירות, שבא מישהו כנגדך, קשה לך לברוח ממנו. לא רק זה, כל שכן, אם הכביש הוא צר, בין המצרים יש מקום רק לאדם אחד ללכת. אדם הולך שם, פתאום בא מולו מישהו. מה יעשה האדם הזה? יקפוץ, לאן יקפוץ? כל שכן, אם האדם הזה אלים, איזה פרחח, איזה שיקור, איזה משוגע, בא כנגדו, לא יכול לעשות שום דבר. כל רודפיה השיגוה בין המצרים. דיינו, רדפו את עם ישראל, אבל בין המצרים זה לשון מושאל. דיינו, היה זמן בין י"ז בתמוז עד תשעה באב 21 יום, שימים אלה ימים קשים לעם ישראל. שרודפים את עם ישראל, מצליחים להשיג אותם. מדוע? כמו שראינו אצל בלעם. ותראה האתון, הגיע למשעול הכרמים, והנה המלאך עומד כנגדה, אין לה ותרבץ. כל הזמן ניסתה לברוח. אבל עכשיו אין לה שום אפשרות לצאת. כביכול גם עם ישראל, נמצאים בימים רגילים, יכולים לברוח מכאן, לברוח מכאן, לנצל. אבל בימי בין המצרים זה ימים קשים. ולכן, כל רודפי הישגוע בין המצרים זה זמן קשה מאוד לעם ישראל, מי"ז בתמוז עד תשעה באב, אלו ימים 21 ימים, שהם ימים קשים בבית ראשון, בבית שני, ומי שיסתכל בכל ההיסטוריה של עם ישראל, יראה שכל הצרות הגדולות ביותר שיראו לנו ולאבותינו, זה היו בימים האלה. מה נפקה מינה? מה אתה רוצה? אתה בא להגיד לנו היסטוריה? אשרי אדם מפחד תמיד. כשרבותינו מדברים על נושא של החורבן, וקם להסביר איך קם צובר קם צו את כל הסיפורים האיומים שהיו אז בזמן בית שני, הקדימו הקדמה אחת, פסוק. הפסוק אומר, איך שם כתוב שם? אשרי אדם מפחד תמיד. ומקשה ליבו ייפול ברע. מה פירוש המילים האלה? אשרי אדם מפחד תמיד. אומר רש"י, אשרי אדם מפחד תמיד, שתמיד מפחד מהתוצאות. על כל פעולה ופעולה שהוא עושה, הוא חושב לפני זה. האם מה שאני עכשיו אעשה, מה התוצאות של הדברים האלה יהיו? אני יכול להתעקש, אני יכול לא להתעקש. אני יכול להתווכח, יכול לא להתווכח. מה אני ארוויח מהדבר הזה? אם אתה מרוויח בזה ואתה יודע שיש לך אפשרות להרוויח, תנסה. אבל אם אתה יודע שמלכתחילה המלחמה עבודה, למה אתה מכניס את עצמך לזה? אשרי האדם מפחד תמיד, תמיד מפחד לראות שלא יקרה לו איזה משהו, תמיד עושה חשבונות, מקשה לי בו, מה אכפת לי, אני על החיים ועל המוות יש לנו זמורקים מילים. ולא מבינים, הרב אמר מקודם, מילים חריפות, רק הוא אמר את זה ככה, קרא את המגילה, את המצבה. אבל תדעו לכם, אם אדם מוציא מפיו מילים וחושב שהוא גיבור, ובסוף הוא רואה את עצמו מושלח כאבן שאין לו חופכים. לכן צריך אדם להיזהר, לאו דווקא בדיבור. בדיבור זה דבר חשוב, אבל גם במעשים. בעיקר בימים האלה. בימים האלה, והגמרא מביאה שם, קם צו בר קמצא, הגמרא מביאה שם את המחלוקת שהייתה גדולה בזמן בית שני. הגמרא מראה שם את השנאת חינם שהיה. שם הגמרא מביאה מעשה, שאנחנו היום אומרים מה יש, נכון, איזה טיפשות זה שעשו את זה. הוא אומר, היה ראש בריונים של ירושלים, היה רבנו חיים בן זכאי, ידע שהמלחמה עבודה. קרא לראש הבריונים שבירושלים, שהיה בן אחותו. בן אחותו, אחד זה היה רבן שמעון, רבן יוחנן בן זכאי, שהוא היה ראש החכמים, ולעומת זה, יש לך כאן, זה ראש הבריונים, בני דודים. בן אחותו, בן דודו. אמר לו, קרא לו, אמר לו, תגיד, אתה יודע שהמלחמה עבודה, למה אתה נלחם? למה אתה ממשיך להילחם? אם אתה תיכנע, מה יקרה? לא יקרה כלום.
יקנע, יקחו אותה לשבי, יעשו כך, ייתנו לך קצת עונש, נו נו נו, ותלך, תגמור מהסיפור. אבל אתה מביא את כל עם ישראל להריגה. כאן אתה יודע מה, שלא ישחטו את כולם, להשאירו בהם זכר. איך אתה מכניס את עצמך לדבר הזה? הוא אומר, אתה צודק, אנחנו יודעים שהמלחמה עבודה. אומר, אבל איך אני יכול, תראו לכם מה זה, איך אני יכול לבוא ולומר, אני מרים ידיים. יהרגו אותי. אתה ראש הבריונים, אתה הכנסת אותנו לכל הדבר הזה. אתה יכול לחזור בך? אין דבר כזה. ואז מה? מה הרוויח בזה? עם ישראל הלך בחרב, נהרגו כאן אלפים ורבבות, כולם הלכו לגלות, עד היום אנחנו סובלים מזה, מה שאנחנו רואים, תימנים, קורדים, מרוקאים, אשכנזים, איפה זה בא? זה מאותו מהלך, כולם היו יחד, לא היה דברים אחרים, היו שבטים, אבל לא היה דבר כזה, כל מיני עדות וכל מיני קהילות. מפני חטאינו, גלינו מארצנו וזרקו את היהודים פעם אחת לכאן, פעם אחת לשם, פעם לאירופה, פעם לסין, פעם לספרד, ואז כל אחד פתאום עכשיו שחזרנו לארצנו הקדושה, אותו דבר אנחנו עושים. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו לבונותיהם סבלנו, אנחנו שמים על הכתף שלנו אותם העוונות, ממשיכים באותה שיטה. וזה זמן של חשבון נפש כללי לכל עם ישראל ולנו. שצריך אדם להיזהר, ועל זה מתחילה הגמרא ואומרת, אשרי אדם מפחד תמיד, תמיד תפחד. מה פורש תפחד? לא תלך, אתה יודע, השם לי בעוזריי, ובדעת, אתה צריך לפתוח בקדוש ברוך הוא, אבל אתה צריך לפני זה לחשוב, האם המעשה הזה שאתה עושה, מה התוצאות של הדברים האלה? מה התוצאות של הדברים? מה אתה תרוויח מהמלחמה הזו? מה אתה תרוויח מהוויכוח הזה? ואז אם אדם יודע שכי יש לנו סיבה אמיתית, אז בסדר, תלך על זה. אבל אם אתה יודע שזו מלחמה עבודה, למה אתה צריך להיות עקשן? הוא מקשה ליבו, ייפול ברע. זה מקשה ליבו, מקשה את עצמו, שאני יכול לעשות הכל. ולכן, למה נפקה מנה כל ההקדמה הזו? אנחנו יודעים שבין ימי בין המצרים, תקנו רבותינו כמה הלכות. ואנשים קשה להם. אומרים לך את מה, עשו זה, עשו זה, די, מספיק, די, די, מספיק. חושבים שרבותינו רצו להכניס אותנו, לצייר אותנו, לתת לנו עוד על הראש. לא מספיק מה שיש לנו, תאכל את זה עוד. לא נכון. לעורר אותנו רוצים. כל המטרה של הדברים האלה, לעורר אותנו. אתה מגיע ליום, לימים כאלה, תתעורר. תראה, לא לבר שחיינו, לא לשמוח, לא לשמוע שירים, לא לעשות ניסויים, לא לספרדים מותר, אבל לאשכנזים, ועושים תיקון חצות, כל אלה הדברים. בשביל מה? לעורר את הלבבות. תעורר, תתעורר, תתעורר, תראה מה היה. תקל את עצמך. אני בכל זאת, זה הקדמה, אבל רציתי לומר את ההלכות ששייכים לזה. אנחנו יודעים, הלכות תשעה באב מחולקים לשלושה חלקים. חלק אחד זה מי"ז בתמוז עד תשעה באב. חלק, יותר נכון, עד ראש חודש אב. חלק שני מראש חודש אב עד תשעה באב. שבוע שחל בו תשעה באב. אחרי זה שום שבוע שחל בו תשעה באב, שהשנה אין את זה. שבוע שחל בו תשעה באב עד תשעה באב. אחרי זה הלכות תשעה באב, זה הלכות נפרדות. זה לנו ארבעה חלקים, מחולק כל ענייני אבלות, כדי, כל פעם ופעם, כדי שהאבלות לא תבוא עליך בבת אחת. זה דרגות דרגות. כשנכנס אב ממעטים בשמחה. כשנכנס אב, דהיינו שבוע שעבר, זה היה תחילת אב, סליחה, עדיין לא, סליחה, אני טעיתי. כשנכנס אב ממעטים בשמחה, אבל מי"ז בתמוז, יש כבר כמה הלכות, שמרן בשולחן ערוך הביא אותם, הם לא כתובים בגמרא, לפי הגמרא שלנו, אין לנו עניין בכלל מי"ז בתמוז שום הלכה כמעט, לפי הגמרא. בגמרא לא כתוב כלום, הגמרא אומרת משנכנס אב ממעטים בשמחה, ולא אמרה מי"ז בתמוז. אבל יש נקודה אחת שהגמרא אומרת שצריך להיזהר, ובמדרשים כתוב יותר מזה. מה הם? אומרים מי"ז בתמוז, עד תשעה באב, יש, עם ישראל מזלם ירוד, ויש כמה דברים יש. מה יש? יש דבר שנקרא כתב מארי, אולי הזכרתי את זה, אבל אני אחזור על זה. כתב מארי זה איזה שד, אומר רש"י, שזה שד ששולט בחודש, בחודש מי"ז בתמוז, זה בעיקר. השד הזה, איך הוא נראה? הוא נראה כמו כדור, מלא עיניים. מי שיסתכל על החיידק שנקרא הקורונה, הזה שמצלמים אותו בגודל אדיר, ורואים אותו כמין כדור, מלא נקודות, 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 עיניים. מי שיסתכל, אני חושב שזה דומה לו. וזה הקטע מרי. מי שרואה אותו ומסתכל, מת מיד. זורק לא מת מיד. ולכן, אומרת הגמרא, יצער אדם שני דברים. לא ילך מהחמה לצל, כך מביא מרן בשולחן ערוך, וגם לא ילך יחידי. אומר פה שלא ילך מחמה לצל, בין לבין. כשאדם הולך, אז יש שמש ויש צל.
בין חמה לצל, שם עובר השדים עוברים. תמיד הם בספקות. הרי כל השדים נבראו בבין השמשות. מתי? לא יום ולא לילה. תמיד הספק הזה. ספק מתי המלאק, והמלאק זה היצר הרע. וזה כל הספקות יש. ולכן אומר מרן, מהשעה הרביעית עד השעה התשעית, 5 שעות. שעה הרביעית בערך זה בשעה 11, עד שעה התשעית, לא צריך, זה סוף הרביעית, תחילה תשעית. בסך הכל 5 שעות שבאמצע. מאז, שלא ילך אדם מנחבה לצל. אלא או בשמש או בצל, אל תלך באמצע. שם נמצא השד הזה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, לא ילך יחידי. מה פירוש לא ילך יחידי? אדם הולך לבד, כל הזמן תלך, כמהלכה בצו לך, שמוכה בכל דרכיך. אבל בימים האלה, יש שדים ברחוב. נכון שיש רוצים לומר שכל ההלכות האלה לא שייכים אלא בזמנם. בזמן הגמרא, לפני הגמרא. מדוע? לפני שפעם היו הרבה שדים. אבל אביי הרחיק אותם. מה, איפה אביי הרחיק אותם? אביי מרחיק שדים? כן. לפני זה היו שדים. גמרא מביאה למשל, מעשה. היה שני בני אדם. היה יהודי אחד שהביא פועלים, הביא שני פועלים, תסחבו לי קט או חבית מלאה יין, תביאו את זה לבית. הם לקחו את החבית הזו, הלכו בדרך, באמצע היו, התעייפו, לקחו את זה, הורידו את זה על הרצפה. כשהורידו את זה על הרצפה, פתאום החבית התפוצצה. קל, פוצצה החבית, איך יכול להיות שחבית התפוצצה? טבע אותם, בא לחבית את ה... זה אמרת, בטח זרקתם את זה, שברתם את החבית. אמרו לו, מה פתאום? לא עשינו שום דבר. היה שם רב השם. ראה את זה, הבין את המהלך. הלך ואמר לשמה שלו, לך, תגיד, תקרא לאותו שט שנמצא שם, תקרא לו לבית דין. אני תובע אותו. הביא אותו, שד הגיע. אמרו לו, תגיד, למה אתה שברת את החבית? הוא אמר, מה אני אגיד לך הרב? תשמע מה עשו לאלה. מה עשו לך? לא הזדיקו לך. הוא אומר, אני הייתי עייף, נרדמתי. ישנתי שם על הכביש, על המדרכה. בואו אלה, על האוזניים שלי, שמו לי את החבית הזו. מה אתה רוצה שאני אעשה? העירו אותי באמצע השינה, שברו לי את ה... נעשו לי באוזניים, בנקע, לא יודע מה. אז מה אתה רצית שאני אעשה? אמר לו, מה הטענה הזו? איזה מין טענה? מה אתה עושה ברשות הרבים? ברשות הרבים זה מהלך של בני אדם, שדים, למדברות, מה אתה יושב כאן בשדים? אחרי אתה מתחייב לשלם בחזרה את הכסף הזה, כמה שזה עולה, תביא שבוע שלם, אני נותן לך זמן, יעבור הזמן, אם אתה לא מביא, מלדע אותו. טוב, הלך, הגיע הזמן, לא הגיע, לא מביא. הלך לשמה שלו, אמר לו, תקרא לו. תקרא לו, אמר לו, למה אתה לא, למה לא באת? הוא אומר, תראה, מה אני אעשה? אני הולך לחפש כסף, מאיפה? אני, אין לי בנק. אני לוקח מהאנשים, אבל האנשים שהולכים ומודדים את הכסף שלהם, סופרים, מנוי וספרו, אני לא יכול לקחת מהם, אני לא יכול לקחת מי שלא מונה וסופר. היום כולם מונים וסופרים את הכספים שלהם, לכן לא יכולתי לבוא ולקחת מהם. כולם האלה הם בבנק, בדיוק יודעים כמה כסף, אתה לא יכול לקחת, צריך מי שלא יודע, אתה לוקח. אמר לו, אותי זה לא מעניין, עוד כמה זמן אתה צריך להחזיר את הכסף הזה, אם לא ינדה אותו. אז ככה היו רגילים בזמנה. פעם אחת אומרת הגמרא, אביי הלך בדרך, פתאום פגשה אותו איזה שדה, שדה שלילית קוראים לה משהו חמור. אמר לו, איך אתה הולך לבד? אם היית יודע שאני שמעתי בת קול שאומרת, היזהרו בנחמני ובתורתו. נחמני זה רבי, אביי היה, קוראים לו נחמני, רק רבו קרא לו אביי, אשר בך ירוחם יתום, שהיה יתום מאב ואם. אז רבה קרא לו את השם הזה, לכן קוראים לו אביי. אבל באמת זה היה, קוראים לו נחמני, הנחמן. אז הוא אמר לו, אם לא היו אומרים, היזהרו בנחמני ובתורתו, הייתי הורגת אותך. אמר לה, אני כל כך חשוב בשמיים, גוזרני עלייך, יותר לא תהיי ברחובות. אוי ואבוי אם אני אראה אותך יותר, תסתלקי מכאן, לכי למדברות, למקומות מרוחקים. אז אנחנו רואים שהשדים לא נמצאים, בעיקר בארץ ישראל, אין בעיה של שדים. אבל מרן כתב בשולחן ערוך, שבכל זאת בימים האלה לא טוב שאדם ילך יחידי. כשהולך יחידי, השדים מתועלים לפגוע בו. השדים זה לאו דווקא, יש דברים מזיקים וכדומה. זה שרצו לומר, שכל מה שאומרת הגמרא זה דווקא בזמנם, היום בימינו אין את הדבר הזה, אבל למה מרן הביא את זה בשולחן ערוך? משמע שיש, יש נזקים, יש כל מיני מזיקים, וכתב את זה מרן, למה שאדם ילך יחידי? נכון שיש, שאפשר לומר שכאן יחידים, מתי שהיו מחוץ לעיר,
אדם הולך יחידי. אבל אם אדם נמצא בתוך, בין שכונה, ואנשים נמצאים, גרים כאן והולכים כאן, והולכים מדי פעם ופעם בכביש, אין את הבעיה הזו הולך יחידי. גם אם עכשיו אין אף אחד, אבל השדים פוחדים, יבואו כאן עוד מעט אנשים. אז אין את הבעיה הזו. יותר מזה, יש בזה עוד סביעה יותר מזה, אנחנו יודעים שכל מה שאומרת הגמרא יכול להיות שזה היה בחוץ לארץ. זה היה בין הגויים, שם הגויים יש להם שדים, רוחות, והם בעצמם שדים. אבל לא כאן אנחנו כאן בארץ ישראל, יש לכל אחד ואחד בית. בבית הזה יש מזוזה. המזוזה הזו שומרת על תי ישראל. השד רואה את המזוזה, בורח כל לא נפשו בו, אז אין לנו את הבעיה. גם כשאתה הולך, אין בזה סכנה. נכון, יש צד להקל בדבר הזה, אבל הרעיון שבדבר, שיזהר אדם שלא יכניס את עצמו לכל מיני סכנות. אל תיכנס לסכנות. שמעתם היום איזה שזה דבר מבעיל. עשו שם באיזה בית, עשו בריכה. בא אנשים שם, אני לא יודע מה, להיות בתוך הבריכה, פתאום פערה אדמה את פיה, בלעה אותם את כל אשר להם. בולען. איך זה קורה דבר כזה? למה הימים האלה? בולען. לא מחפשים את הבן אדם שנבלע שם, לא ידרמים אותו. כורח נבלע. איך זה יכול להיות דבר כזה? שכחתם, היום הם בין המצרים, רבותינו אמרו, יש סכנות גדולות, לך תדע מכל דבר, אדם לכן לא יכנית עצמו, שכל השנה לא יזהר מסכנות. הלכת כמה וכמה, בימים האלה לא יכנית עצמו לסכנות. אדם שלא צריך נסיעה מחוץ לעיר וכדומה, שלא ייסע, בשביל מה צריך לנסוע? יש הרבה תאונות דרכים, גם במשך השבוע הזה היה הרבה תאונות דרכים, י"ז בתמוז. היה ביום אחד, שישה, שבעה אנשים שנפצעו בתאונות דרכים, שישה תאונות דרכים ביום אחד. זה דבר נדיר. ולמה? כל רודפיה השיגוה בין המצרים. לכן צריך אדם, בשביל מה להיכנס לסכנות? תיזהר, דבר ראשון, מבחינת סור מרע. אל תיכנס לכל מיני מקומות, לא טיולים, לא לנופש. זה לא הזמן של זה. זה לא הזמן עכשיו שאדם ילך ויהנה. יש לנו את חורבן ירושלים, טוב שאדם יתפלל על בית המקדש, וזה הזמן הנכון. דבר שני, כותב מרן בשם ספר חסידים, אומר, מנהג נכון, שלא לברך שחיינו בימים האלה. אדם רוצה, יש לו פרי חדש, תשאיר את זה, אל תקנה פירות חדשים, אל תקנה בגד חדש, צריך לברך עליו שחיינו. לא עצם הקנייה, הקנייה מותרת. אבל דברי שצריך לברך עליו שחיינו, אל תקנה. גם שאם אדם קונה בגד חדש, צריך לברך עליו שחיינו, וקימנו הגענו לזמן הזה, קנה חליפה. אמר, תיזהר, אל תברך שחיינו. כמובן, שאם אין ברירה, כגון, אם אדם, למשל, נולד לו בן, ויש לו ברית, אפילו ביום תשעה באב, מברך עליו שחיינו, וקימנו הגענו לזמן הזה. אין את הבעיה הזו, שדבר שהוא לא בידך, נולד הבן, מה תגיד לו, תחכה, תבלד אחרי תשעה באב, לא שייך. לכן נולד, עושים לו את הברית, ברכים שחיינו. לא רק זה. אדם רואה את חברו החביב אליו ביותר. הרבה זמן לא ראה אותו, בימים האלה הוא ראה אותו. אז חודש, שנה לא ראה אותו, חודש לא ראה אותו, 30 יום, ובתנאי שהוא לא חנפן, אלא בתנאי שהוא באמת אוהב אותו כנפשו, שבאמת יש לו איתו קשר חזק ואמיץ. רואה אותו, יברך עליו שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. היה פעם, הגאון, רבי שלמה אליעזר אלפנדרי, הוא היה גאון הגאונים, בקיא בכל התורה כולה. והאריך ימים, למעלה אמרו שחי קרוב ל-120 שנה. יש רואים 111 שנים, אבל זה בסביבות זה. הוא אומר שהוא זוכה את ההספד שהספידו את הגאון חתם סופר. הגאון חתם סופר, הוא אומר שהוא, הספידו אותו. הגאון חתם סופר נפטר בשנת תפרש. אז תארו לכם, הוא היה בסך הכל תפרש צדיק, ומשהו נפטר. מה זה? נו. ואז הוא היה יריך ימים. היה הגאון, היה חכם אחד, אדמור מימון קאץ', רבי אליעזר ורבי אלעזר מימון קאץ'. והוא מאוד שמע עליו גדולות ונצורות, הגיע כאן לירושלים, לאו דווקא בימים האלה, ורצה לראות אותו. איך שראה אותו, בערך אליו שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. ראה אותו. היה שם חכם אחד, אמר לו, איך אפשר לברך שהחיינו? מרן כותב, שראה אדם רואה את חברו. הרגיל עמו, רגיל ומכיר אותו, לא ראה אותו הרבה זמן, וחביב עליו, מברך עליו שהחיינו. אבל אם הוא לא ראה אותו בכלל, לעולם לא ראה אותו, רק שמע עליו, לא מברך עליו שהחיינו. איך כאן אתה רואה אותו, אתה מברך עליו שהחיינו? הוא אומר, אני יודע שכל, למה למרן אומר שדווקא אם מכיר אותו? גם שאולי אם מכיר אותו, ישנא אותו. אני אמר לך שהוא אוהב אותו. אבל אם הוא ראה אותו, כבר יודע במי מדובר.
אומר, אבל אני יודע בעצמי שאני אוהב מאוד את הרב אלפנדרי, מרשה אלפנדרי, ואני בטוח בעצמי שמעולם לא ישנא אותו ולא כלום. לכן יש מקום לברך שחיינו. זה תירוץ דחוק. ולכן זה לא דבר נכון לברך שחיינו סתם, אדם מברך שחיינו. שחיינו, אדם מברך על בשורה טובה, אדם מברך שחיינו על חבר טוב, או אח, או בן, או אבא, או בא לאשתו, אוהב אותה באמת, לא שסתם בשפה ולחוץ. אז אגיד, אברך עליה שחיינו וקיימנו וגענו לזמן הזה. אז זה, אתה לא יכול לדחות את זה, תגיד, לא, תבוא אחרי תשעה באב. מה יבוא אחרי תשעה באב? רואה אותו עכשיו. וכן, אם אדם למשל קנה פרי חדש, לא מברכים שחיינו, מרן כותב, לא טוב לברך שחיינו. נכון שהגאון מווילנה חולק עליו וטוען, אני לא מבין למה אני לא אברך שחיינו, מה רע באמירת שחיינו? מה, שחיינו זה סוף העולם? מה, אתה לא רוצה לחיות? מה זה שחיינו וקיימנו וגענו לזמן הזה? זה צריך לדעות לקדוש ברוך הוא. בספר החסידים, שהתאים את זה ואומר כך, הוא אומר, היו חסידים שאומרים, איך אנחנו בערך שחיינו וקיימנו וגענו לזמן הזה? הרי הזמן הזה זה זמן רע. כל רודפה היא סיגוע בין המצרים. הזמן הוא לא זמן כל כך טוב. אתה מגיע לפסח, אתה אומר, שחיינו וקיימנו וגענו לזמן הזה. למה? פסח, ברוך השם, יצאנו ממצרים, וחגים טובים, כן, השם אלינו, גאינו מועדים וגלים אחרים. אבל לא כן שאתה מגיע לימי בין המצרים, ואתה רואה שעדיין לא נושענו, שנה שעברה הגענו, וגם עכשיו הגענו, אז זה שבערך שחיינו. נכון שסוף סוף ברוך השם שהרבה חיים, אבל זה לא כדאי להגיד שחיינו. אבל גם נבין לתמה על זה, מה פירוש הדבר הזה? אתה מברך את הקדוש ברוך הוא על החיים, שחיינו וקיימנו וגענו הזמן הזה. אני הייתי מוסיף יותר מזה. אין לך זמן שצריך לברך עליו שחיינו יותר מהימים האלה. שהרי לצערנו הרב זה ימים קשים לעם ישראל. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, וחיים כולכם היום, ברוך השם, כן, כן תרבו ויפרחו, ויחיו חיים ארוכים. אז אדרבה, למה צריך לברך שחיינו, עם כל, בכל דבר דור עומדים עלינו חלותינו, ועם כל הצרות, ועם הכל, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, מה רע בזה? אבל בעיני אנשים זה נתפס בתור שמחה. חוץ מזה, אין איסור לשמוח, כמו שמקשה הגאון מווילנה. הוא אומר, אדם שנפטר, ומורש לו אביו, ואביו נפטר, והורש לו ירושה גדולה, מברך עליו דיין הימים, אם היה את הבשורה, מברך עליו שחיינו, על הירושה הגדולה שהוא קיבל. כיוון שם בא ואומר שחיינו בדרכו של אדם להיות שמח. כשאדם בא לו מאליו, תברך שחיינו. אבל אדם שיביא את עצמו למצב, לברך שחיינו כאילו הכל בסדר, וכל החיים בסדר, זה הדבר שלא נכון. לכן לא כדאי לבוא לברך שחיינו. זה הסיבה שלא מברכים שחיינו. אבל אם אדם בא לו אמירת שחיינו, כגון בן, ברית וכדומה, או פירות, שאתה לוקח את הפירות האלה ועלולים להירכב, קנית, ואם לא תאכל את זה, ירכב, תגיע עד זמן שאחרי תשעה באב. אז אין לך למה, למה לא? תברך עליו שחיינו וקיימנו ותאכל את זה, מה הבעיה? זה לא איסור, זה לא אבון. נהגו, גם מרן הביא את זה, זה חלק, זה פלא פלאות שמרן בכלל התייחס לזה. אבל כך, מרן ידע שצריך באמת, ספר חסידים כותב, לא כל מה שכתוב בספר חסידים מרן הביא, וגם מרן לא ראה את ספר חסידים, זה בשם, שבולי הלקצ'י בשם ספר חסידים. אבל איך שלא יהיה, מרן הוציא מפיו את ההלכה הזו, למה לנו להכניס את עצמנו לבעיות? לכן, מוכתר לברך שצריך לא להביא את עצמו לאמירת שחיינו. אבל, יש שרצו לומר, בשבתות, וימים, בשבתות שהימים האלה, למה לא יברך שחיינו? שבתות, מסתלק בנו כל הצרה, צריך אדם לשכוח מהכל, ועד אמר יברך שחיינו, כמובן, לא יביא את עצמו לזה. גם ביום שבת לא כדאי שיביא את עצמו לידי ברכת שחיינו, אבל אם כבר אדם טעה וקנה פירות, בעיקר עכשיו יש פירות שהן בפירות העונה וכדומה, אז אשאיר את זה לשבת, ויברך עליו שחיינו, וקיימנו וגענו לזמן הזה, עד רבה, בצורה נכונה, בצורה טובה. יש עוד נקודה אחת שכותב מרן, ומביא את זה בסוף הסימן, ואומר, צריך להיזהר לא להכות את התלמידים בימים האלה. מה פירוש לא להכות את התלמידים? בשאר הימים מותר אדם להכות? שם אצל משה רבנו ראה מישהו יקע את חברו, אמר לו, למה תקר רעיך? אלא, אסור לאדם לקוט את חברו. אדם שירות ביד החברו נקרא רשע. אדם מקה את חברו, אפילו אם הגיע לו, אין לך סמכות לבוא ולקוט את החבר שלך. איך אתה מקה את החבר שלך? בצלם אלוהים ברא את האדם. הקדוש ברוך הוא נתן צלם אדם, צלם. אדם הולך למכה את חברו, איך אתה מכה? באהבת לרעך כמוך. אדם את עצמו לא מכה, איך אתה מכה את השני? אבל, יש לפעמים שאדם צריך בכדי לא את חברו, לחנך את הילדים שלו. ילד, הוא צריך להיות ממושמע.
אם אתה תיתן לו להיות פרא אדם, לעשות מה שהוא רוצה, יהיה בסוף פראי, לך תעצור אותו. ילך יגנוב, יעשה צרות לכולם. לכן יש לו יצר רע גדול, ועדיין יצר טוב עדיין אין לו. הוא ילד קטן, אין לו יצר, יש לו יצר רע גדול. עכשיו, כמה שאתה מדבר איתו, לא שומע. אז באמת, היה צריך להקות אותו, אבל איך מקים אותו? אומר הרמב״ם, לא להקות אותו באכזריות. לא מתי שאתה אכזרי. וגם, לא מתי שאתה עצבני. כשאדם עצבני, הוא לא מכה אותו בשביל חינוך, הוא מכה אותו בשביל להוציא את הכעס שלו. אז לא, הוא לא חבית, הוא לא פח השפע שלך, שתזרוק שם את כל הזבל שלך. ולכן זה לא נכון. כשאדם כועס, אסור לו לעשות שום דבר, גם לא לדבר. היה פעם חכם אחד, שהוא באמת היה תמיד חכם גדול, בעל מידות נאצלות, והבן שלו הפריע. היה מפריע. מה היה עושה? כשהיה מפריע, לא מגיב. למחרת, קורא לו. אומר לו, אתמול, שבוע שעבר, עשית דבר כזה, נכון? מגיע לך עונש, מגיע לך מכה. תפתח את היד, פותח את היד, נותן לו מכה על היד. זה על ששבוע שעבר שאתה הפרעת ועשית דבר כזה. פעם הבאה, אל תרביץ, אל תעשה דברים לא טובים. הילד הזה, ראה, איזה אבא נחמד יש לי. למה שאני אכעיס אותו? תראה כמה הוא רחם עליי, חיכה כמה ימים עד שהוא נרגע והוא בא להקות. הוא לא עושה אותי בשביל אכזריות, זה בשביל היצרה נתן את המכה הזו. זה חנוך לנער על פי דרכו. זה דבר נכון. הילד צריך קצת להראות לו קשות. אם תראה לו הכל טוב וטוב וכדומה, בסוף יצפצף עליך. אבל היום בימינו צריך לשנות את התקיקה. היום בימינו זה לא דרך שיטה. זה לא שיטה נכונה כלל ועיקר. מדוע? היום הרחוב מאוד עורב לילדים. עורב להם. ילד שהוא נמצא בבית, שהבית הזה לוחץ אותו, והבית הזה דורס אותו. כל שכן שאבא אומר לו, תסתלק מהבית, מי צריך אותך? בשביל מה נולדת? שאני שמעתי פעם אחת דיבר איזה מילים על הילד שלו. אתה לא מתבייש אתה? זה המילים שאתה אומר לילד? מה הוא עשה לך, ילד קטן? זכור מעשיך הראשונים, שאתה היית ילד, מה עשית אתה? אתה מדבר עליו, על המסכן הזה? הוא ראה אותך, פרא אדם, שזה מתנהג, גם לא בצורה נכונה. תראה לו אתה דמות חינוכית, אבאית, תראה איך הוא יבוא אליך. זה לא דרך נכונה, תעקה אותו. ואם תעקה אותו, הרווחת משהו, תעשה לו דרכים אחרות. היום, השיטה היום היא לא שיטה נכונה, לא בגלל שהמשטרה ולא בגלל זה, זה שטויות אלה, סתם נותנים להם להיות פראים. תחנך אותו. חינוך זה מלשון חינוק, לחנוק, אבל תחנוק אותו בעדינות. דיינו, תראה לו, מי שלא מתנהג יפה, אתה לא התנהגת יפה, לא תקבל את הפרס הזה. מי שיתנהג יפה, יקבל איזה פרס, יקבל איזה מתנה, תן לו, תמריץ אותו, שיראה שאתה עושה את זה מתוך אהבה. כשהאבא עושה את זה מתוך אהבה, הבן מקבל את זה. אבל אם אתה רק תצעק עליו, רק תבזה אותו, רק תמוס אותו, רק תעשה את כל העצמים שיש לך בעבודה, אתה זורק על הילד, הוא לא חבית, הוא לא חבית חבית ולא בריך, הוא לא בשביל זה הוא נוצר. אחר כך לפרוץ, הרחוב קורץ לו. היום לצערנו הרב, הרחוב מחכה לילדים האלה, רק שיפרצו, רק שיצאו מהבית ותראה איזה מה הרחוב עושה מהם. ולצערנו הרב, אתם רואים, ילדי ישראל, מה זה, הולכים ברחובות, מתקלקלים, מגיעים לשאול תחתי, ואחר כך, אבא מפחד לגלל לדבר עם הבן שלו. ממש, בן קם באביב, קלה בחמותה, הם באימה. כל מה שאמרו הבתיים במסכת סוטה, אנחנו רואים את זה בעינינו. וזה לא דרך נכונה. לכן, לא רק שלא להקות אותו בימים האלה, אלא לא להקות בכלל. תרגיל את עצמך, אל תרים יד על הילד שלך, לא על הילדים ולא על אף אחד בישראל. דרך אחרת, דרך אהבה, דרך חיבה, תיקח אותו, תביא אותו לשיעורי תורה, תשמע שיעורי תורה. עשית דבר יפה, כך, תפצה אותו, כך, מגיע לך על זה מתנה, מגיע לך דבר טוב, הוא יאהב אותך, הוכח לחכם ויהווקה. תראה לו שהוא חכם, שהוא טוב וכדומה. אני מכיר מישהו שהילד שובב, בלט, מלא מרץ. אמר לו, תראה, יש לך ראש טוב. על כל משנה שתבוא ותגיד לי בעל פה, אתה מקבל שקל. ילד בן 6-7 שקל, בשבילו זה טוב. אמר לו, אני מוכן עכשיו להגיד לך פרק שלם של 10 משניות. ועכשיו במקום? אמר לו, כן. תגיד. אמר לו, את כל פרק שלם, בלי עוד אחת לא חיסר. אמר לו, קח 10 שקל. הילד הזה קפץ מרוב שמחה. אחרי שבוע הביא לו עוד פעם 10 משניות. נו, הרווחת, מה זה 10 שקל? ב-10 שקל קנית את הבן הזה. עכשיו הראש שלו יהיה בלימוד, הראש שלו יהיה בהבנה. הרי בכל נושא תעסק עם שטויות ויקה את זה ויקה את זה, ישגע את האימא שלו.
כאילו יש שקוע בין דברים אחרים. בשבוע שהוא לא אומר, אתה תתן לי עכשיו את הכנס, אתה תשלם לי שקל אחד לשבוע. אל תיקח ממנו את הכסף, אבל שקל אחד מתוך העשרה, זה לא יקרה כלום. ואז באמת תרצה לו את זה מתוך אהבה. הילד הזה יקבל את זה, יראה שיש לי אבא אוהב אותי. אבא שלי הוא לא סתם כועס אליי. הוא לא מוציא את הכעס שיש לו בעבודה, מוריד עליי. אז יהיה לו דבר טוב, יהיה הנאה גדולה. כל שכן בימים האלה, תמריצו את הילדים. היום זה חופש, יש ילדים נמצאים ברחובות, הולכים בכל מיני מקומות, העורב עומד בחוץ, הסתרה אחרה, כל אלה מסיטים, מכניסים כל מיני דברים רעים לילדים, מראים להם תמונות לא יפים, מראים להם דברים שהשם מרחם, ואחרי זה פתאום הילד הזה גודל, יוצא לתרבות רע. למה? תדבוק את זה אם לא אתה השם בכל האשמות האלה. אחרי צריך אדם להיזהר. לכן, בימים האלה, לא יקוט התלמידים, לא להקוט, לא דווקא להקוט. וכאן למדנו לא רק להקוט. אסור לאדם לא יכניס את עצמו לסכנה. למשל, כמו הפוסקים, שאם אדם צריך לעבור איזה ניתוח, ניתוח, והניתוח הזה לא דחוף. אפשר לדחות אותו, אפשר לעשות אותו לאחרי תשעה באב. אל תעשה את הניתוח עכשיו. מדוע? נכון שהניתוח עופה טוב, זה לא מי יודע מה, אבל אי אפשר לדעת. בימים האלה, דבר קטן יהיה דבר גדול. אדם עושה ניתוח, פתאום יש תסבוכת, הרופא בעצמו לא מבין למדוע. אתה לא מבין מדוע? רבותינו אמרו שבימים האלה, אם יש צרות, יש שדים, אדם אתה צריך, לא שדים, אדם דווקא שדים, יש כל מיני מזיקים. אז אדם הולך ועושה דבר קטן, היה אחד שהיה צריך לעקור שם, כואב לו קצת. אמרתי לו, אל תעשה את זה עכשיו, תחכה עד אחרי תשעה באב. הוא אומר, מה יש בזה? עקירת שן, הרופא אומר, זה לא כלום. אתה תראה, רבותינו אמרו, לא כדאי, אתה רוצה, תעשה. הלך לעקור את השן, עקר לו את השן, ואז אחרי יומיים, כל הפנים שלו התעוותו. נהיה לו שם, נתנפח לו הפנים. חודש, חודשיים, היה לו כאבים מהעקירת שן. אתה לא יודע, זה לא עקירת שן, זה עקירת שד. אתה עשית, ואמרו לך, לא תעשה. למה אתה שומע על דברי רבותינו? תעשה את זה יום אחר, תמתין, לא יקרה כלום. לכן בימים האלה כמה שאפשר. כמובן, אם אדם צריך לעבור ניתוח, וזה סכנה וכדומה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לו חיים ארוכים. אבל לא כן, כשאתה יודע שיכול לדחות את זה, אדם לך לעשות בימים האלה. אלה ימים שצריך לעשות חשבון נפש פרטי וכללי. לעשות את החשבון נפש האמיתי. למה הגענו לאן שהגענו? זה הזמן. לא סתם, לא לאכול בשר, לא לשתות יין, לא לברך שחיין, לא זה, לא, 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 לא. אבל יש כתוצאה מזה עוד דבר, זה כאילו עורר את הלבבות, שאדם יבוא ויתעורר. תראה מה, למה עשה השם לנו את הדבר הזה? מדוע? למה? סתם, הקדוש ברוך הוא שונא אותנו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבתי אתכם, אמר השם, איך יכול להיות? תראו באיזה רחמים הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, עושה לנו ניסים גלויים וכדומה. אז זה לא שונא אותנו, אלא מה? כמו שכאשר יעשר איש את בנו, השם לא יחם יעשר רקע. אז יש לפעמים מצבים כאלה, אבל זה לעורר אותנו. אז אם אדם בא לעורר אותנו, אנחנו לא צריכים לבעוט בזה. טוב, גם אנחנו צריכים להתנהג עם הילדים שלנו, עם כולם. זה הדבר האמיתי שמחווה ומקרב. וטוב שאדם יעשה את זה. חזור לענייננו. אדם ש... אז לא טוב שאדם, כמו שאמרתי, לא ילך יחידי, אבל יש צד לומר, אם אדם הולך ברחוב, פתאום מוצא את עצמו לבד, לא צריך להיבהל מזה. יש כמהלכה וצו אלך, ברוך השם אנחנו בארץ ישראל, אין שדים. וגם אנחנו כאן, יש בכלל בבתים של יהודים שיש שם מזוזות, והמזוזות האלה שומר דלתי ישראל. וגם בדרך כלל הולכים כמה אנשים בדרך, ובעיקר במקומות כאלה שאנשים, יש הרבה אנשים שהולכים בדרך ואומרים דברי תורה, ואז דברי תורה אלה הם מכבדים את המקום, המקום הזה נהפך מקום של קדושה. אז דבר טוב מאוד, זה דבר נפלא בזה. יש רבותינו אמרו שרבותינו היו שהולכים בדרך, אבו שקלה ואזלה. שקלה ואזלה, מה זה שקלה ואזלה? הולכים ומדברים, מדברי תורה. מה זה שקלה? שקלה, פירוש המילה שקלה, נוטלים והולכים. אומר מרן החידה, אומר כך, מה זה שקלה ואזלה? אומר, כשאדם אומר דברי תורה, אז יש כל מיני ניצוצות של טומאה, ניצוצות של קדושה, נשמות שהן טועות. כשאומר דברי תורה, אז כל הנשמות האלה נדבקות באותו אדם. ואז הוא נהפך להיות כמו רב של נשמות קדושות, נשמות שהוא מתקן אותם. ולכן כשאדם הולך בדרך ומדבר דברי תורה, המקום הזה נהיה טהור. לכן הוא אומר, כאשר ייתם את מצרים, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. שעשו לגור במצרים, למה? מפני שכשהוצאנו במצרים, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יתר עדי מצרים. כל ניצוצות הקדושה נדבקו ויצאו מארץ מצרים. נשאר שם רק טומאה,
עכשיו, מי שילך עכשיו למצרים, הוא רק יקלקל, הוא לא יכול להתקן. לכן, אני אומר, כאשר הייתם מצרים, תציבו לאותם עד עולם. ולכן עשה הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל התגלה בכל כדור הארץ. מדוע? לתקן את כל יצורות הקדושה שנמצאים בכל מקום ומקום. לכן, אומר רבותינו, שהיו הולכים בדרך, היו אומרים דברי תורה. שאומרים דברי תורה, הרבו שקלה, נוטלים, ואז לה, לוקחים אותם איתם, מתקנים את התיקונים. אז אם האדם הולך בדרך ואומר דברי תורה, מה הוא צריך לפחד משדים? שדים מפחדים ממנו. מה הוא צריך לפחד מהם? לכן, גם בימים האלה, בארץ ישראל, במקום כזה, זה לא מקום של סכנה, אבל ללכת במדברות, פתאום רוצה ללכת לבד, ללכת לא יודע לאן, לטייל במדבר ואחד אומר, אל תעשה את זה. יום רגיל, גם זה לא כדאי, אבל תעשה, לא מי יודע מה. בימים האלה, שב ואל תעשה עדיף. גם אל תכניס את עצמך למקום של סכנה, כמו שאמרתי, שצריך בדבר שיש בו אפילו שמץ של סכנה, תתרחק מזה כמה שאתה יכול, אל תביא את עצמך למצבים האלה. מה זה? מה הקשר? השבוע זה לא שבוע שחל בו כלום. סליחה, הוא אמר, אני כרגע מדבר עד ראש חודש אב. מראש חודש אב ומעלה, בעזרת השם, לגזור השם בחיים, זה לנו עוד שבוע. אנחנו עכשיו כרגע עד ראש חודש אב. יש נוהגים, מביא מרן את המנהג הזה, יש נוהגים, שלא לאכול בשר כבר מיום י"ז בתמוז. למה? לא אוכלים בשר מיום י"ז בתמוז. אומר, היה בבית המקדש, היו מקריבים קורבנות. מה שאומרת הגמרא, כשחרב בית המקדש, רבו פרושים בישראל, שלא לאכול בשר ולא לשתות יין. בכלל, כל השנה כולה לא אוכלים בשר ולא שותים יין. למה לא אוכלים בשר ולא שותים יין? בשר, היו מקריבים קורבנות. הקורבנות האלה היו הכהנים אוכלים אותם, וגם בני אדם אוכלים שלמים וכדומה. אז אוכל גם הבעלים אוכלים. אז היה שם הרבה קורבנות, בשר וכדומה. אמרו, אנחנו לא יכולים לאכול בשר. אם אנחנו אוכלים בשר, זכרנו את הבשר שאכלנו בארץ ישראל. בית המקדש נחרב, המזבח בטל, אז דלו לבי להיות קרבו. אם הקדוש ברוך הוא לא מקבל את הקורבנות, גם אנחנו לא אוכלים בשר. גם לשתות יין, אם מנסחים על גבי המזבח, נזכו יין רביעי טעים. אז אי אפשר, לכן אנחנו לא אוכלים, לא שותים יין ולא כלום. אמר להם רבי יהושע, לא עושים כך, צריך לעשות, כי דרכי מה שאמרו אבותינו, יותר מזה לא צריך להוסיף. ברוך הבא, כבוד הרב.